גברתי סגנית יושב ראש הכנסת, חברי כנסת, מזה כמעט 30 שנה הציבור הישראלי מסתובב במחוזות של היעדר תקווה, של היעדר אמון בעצם הסיכוי לשלום. כולם מדברים על צדק, אף אחד לא מדבר על שלום, כבר זמן רב. תמיד מפתיע אותי לראות דווקא אנשים בעלי אמונה יהודית ודתית, יהודים טובים, גם בכנסת, שמתקשים לדבר על שלום, מתקשים לשאת את המילה שלום יום יום בקרבם, בעשייה הציבורית שלהם, שלא זוכרים ששלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא ושל עיר הבירה שלנו, ירושלים, ירושלם, עיר של שלום, שהתורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. ובסיום כל קדיש אומרים, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל עם ישראל. אבל שלום באמת עם שכנינו לנו. על זה לא מדברים לפעמים, חס ושלום. ברוך השם שלמציאות ולקדוש ברוך הוא יש דרכים טובות ומפתיעות. פתאום מגיע גל מבורך של הסכמי שלום ממקום לא צפוי. הסכמי אברהם, כפי שכינה אותם הנשיא טראמפ, הם קריאת השכמה לכולנו, להזכיר לנו שיש תקווה. לאזרחי המזרח התיכון באשר הם, הגיע הזמן שתחליטו. האם אתם רוצים להיות חלק מציר הרשע, מהעמים שרוצים להשמיד עמים אחרים, כמו איראן וגרורותיה, או שאתם בוחרים להיות חלק ממשפחת העמים החפצה בשלום, לבחור בשלום, בשגשוג, באנושיות, לצד מדינות כמו מצרים, ירדן, איחוד האמירויות ובחריין. לא במקרה ההסכמים האלה קרויים על שם אברהם אבינו, לא רק בגלל שהוא אבא של יצחק אבינו ושל ישמעאל אביהם, אלא בגלל עוד סיבה. בפעם הראשונה שבה מופיע השורש ריב בתורה היא בספר בראשית פרק י"ג, ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני ובינך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו, על השמאל וימינה ועם הימין והשמאלה. אברהם איש החסד והשלום הבין כבר לפני יותר מ-3,600 שנה שהדרך לשלום לעשות פשרות, לוותר. אנשים אחים אנחנו, לא משנה מימין או משמאל, לחתור. לא חסר לנו שלום פנימי בתוכנו, שלום שנראה כל כך רחוק בימים אלה. וחשוב שנבין, לא יהיה שלום חיצוני בלי שלום פנימי, ולהפך. מי שמאמין בשלום חייב להאמין בשלום בכל מקום, בביתו, בקהילתו, עם שכניו, ערביי ישראל, עם ערביי יהודה ועזה. לצערנו לא תמיד המנהיגים שבקרב העמים עצמם קיים רצון עז לשלום, אפילו בקרב אנשי טהרן, רבי רום, גנון המונים שלום, למרות ארגון טרור חיזבאללה שהשתלט מדינה ועושה בה כבשלו. והזרע הזה שניטע בימים אלה עם האמירויות ובחריין יפרח ויתרחב, ובעזרת השם ילבלב גם מדינות במרחב המזרח התיכון, אסיה ואפריקה, החפצות בברית שלום, בברית חיים, לשגשוג אזרח. אני רוצה לברך את ראש הממשלה ושר הביטחון וכל העוסקים במלאכה ואת שר החוץ, את המוסד והמל"ל, ובראשם מאיר בן שבת, בן הנגב, בן דימונה, בנם של עולים ממרוקו, החפצים בתורת שלום, שנאם ובנה את ההסכם הזה. אני רוצה לצטט את המשורר רבי שלמה אבן גבירול, שבשנה הזאת ימלאו לו 1,000 שנים ללידתו, שאמר, אחרית כל קטטה חרטה, ואחרית כל ענווה שלום. אני מאחל לכולנו שנפסיק את מעגל הקטטה והחרטה, ונמצא בתוכנו עוד ועוד ענווה שתוביל לעוד שלום. להעביר מסר ישיר בשפה הערבית אל ראשי ואזרחי איחוד האמירויות. אילה אסדיקאינה באל-אימאראת אל-שייח מוחמד בן זאיד, وإلى شعب الإمارات كلنا أبناء إبراهيم نحب السلام والتقدم وبارك لكم ولنا وإلى اللقاء مع السلام شامل في الشرق الأوسط بين